המכשיר צפצף בלילה, אבל באיחור. בואו נבצע בדיקה. דבר ראשון, נחבר את הטקה לשקע בצורה מושלמת, נכין את הפד שאנחנו משתמשים בו בלילות, נפריד את השכבות שלו, ונחדיר את החיישן מתחת לשכבה העליונה. ועכשיו נתחיל לטפטף בהדרגה מים על הפד, ונראה כמה זמן לוקח לו לצפצף. הוא צפצף מיד, זאת אומרת שהוא הגיב לטיפה הראשונה. זה מלמד אותנו שאם יש איזושהי תקלה, היא לא במכשיר עצמו, המכשיר עצמו עובד מושלם. אנחנו צריכים לחפש את התקלה במקום אחר. אפשרות אחת זה שיש לשפר את ההתקנה של החיישן בפד בתוך התחתונים. אנחנו מראים לכם איך עושים את זה כאן. צריך גם למקם את הפד במקום כזה שטיפת השתן הראשונה תגיע אליו ותפעיל את המכשיר. התחתונים צריכים להיות צמודים היטב לגוף כדי שהרטבה תפגע בהם. ואולי כדאי גם שתצפו שוב בסרטון ההדרכה של הראשוני של המכשיר, של התקנת המכשיר, כדי שאולי תחסכו אפשרות של טעויות אחרות. עכשיו, אפשרות שנייה, בואו לבצע עוד בדיקה ונראה. כיצד נראה בבדיקה מכשיר שמצפצף באיחור. אז אנחנו שוב מחדירים את החיישן לתוך הפד ומתחילים לטפטף מים על החיישן, על הפד. מטפטפים ומטפטפים ומטפטפים, ורק אחרי מספר רב של טיפות המכשיר התחיל לצפצף. זה מלמד אותנו שאולי יש תקלה בחיישן עצמו. אנחנו נחליף חיישן לחיישן חדש ונערוך שוב את הבדיקה. הפעם המכשיר הגיב בזריזות רבה. זה מלמד אותנו שהתקלה הייתה בחיישן, החלפנו חיישן ועכשיו הכל יעבוד באופן תקין. במידה וגם במקרה הזה, לאחר החלפת חיישן המכשיר היה ממשיך להגיב באיחור, במידה וזה קורה אז כדאי שתפנו לתמיכה שלנו ותתאמו החלפה של המכשיר כולו.